בריאות 10, שוב שלום, בואו ננסה להעלות חיוך על הפנים, כי יש לנו תוכנית מאוד מאוד מעניינת היום. לטובת האנשים שמתזמנים את אימון הכושר שלהם לפי התוכנית שלנו, אנחנו פותחים את התוכנית עם שיטת אימון חדשה, שעושה עלייה מארצות הברית, שיטת נייה. מה שזה אומר שאתם צועדים על הליכון בערך עוד 10 דקות, אחר כך תעברו למכשירים אחרי שנדבר על הנייה. אז מתחילים, איתי כבר יושבים יונית לרנר אופן, שלום לך. שלום. ודוקטור איתי לוי. שלום. אז במסגרת ניסיונותינו הבלתי נלאים להקים אתכם מהספה, אנחנו מציגים לכם היום את טכניקת הנייה, סוג של פעילות אירובית שמשלבת ריקוד, אומנויות לחימה ואומנויות ריפוי. אתם תראו, בסוף נצליח למצוא משהו שמתאים לכולם. אז יונית לרנר אופן היא מורה מוסמכת לנייה חגורה שחורה. חגורה שחורה במה? חגורה שחורה בנייה. מה זה? מה זה? בנייה יש לנו הסמכות ויש לנו מספר חגורות, כאשר החגורה הראשונה היא חגורה לבנה, ולמעשה לחגורה לבנה כל אחד יכול לפנות, בין אם להעצמה אישית או למסלול המקצועי. אם מחליטים להמשיך למסלול המקצועי, ממשיכים לחגורה הירוקה, הכחולה, החומה והשחורה, ובסוף יש גם מאמנים. והמאמנים יכולים להסמיך למעשה את המורים החדשים. אני כרגע חגורה שחורה, הרצון שלי יום אחד הוא להיות מאמנת, וכרגע מה שאני עושה זה אני מפיקה את השבוע של חגורה הלבנה. בנובמבר הקרוב אני מביאה לארץ שתי מאמנות, והם יעבירו את החגורה הלבנה, את האינטנסיב. אוקיי, בואי נראה איזשהו קטע קטן שישר יכניס אותנו לתוך העניינים. אופה. זו דבי רוסס, היא היוצרת, ולידה נמצא קרלוס רוסס. הם זוג שהתחילו בשנות ה-80 את שיטת נייה. הם באו מעולם האירובי, מחול האירובי, ואנחנו רואים עכשיו קטעים שונים. זה, מה שראינו קודם היה חימום, עכשיו זה כבר אמצע שיעור, ואתם יכולים לראות איכויות תנועה שונות, שתכף אני אוכל להסביר ולפרט. כן, יש לי כבר 30,000 שאלות בערך על כל מה שראינו עד עכשיו. קודם כל נתחיל מזה ככה, זה באמת, יותר מהכל זה נראה כמו שיעור אירובי. כן, אבל זה ממש לא. אנחנו לא משווקים את זה כשיעור אירובי. השיעור עצמו זה 60 דקות של פעילות אירובית, בערך 50 דקות. אבל זו פעילות אירובית שמשלבת בתוכה מרכיבי כושר גופני, כמו זריזות, כמו גמישות. זה כמו... לגמרי עובד על זריזות, הדבר נכון, הזה. נכון. כמו כוח, כמו עצמה. תנועתיות. כל המרכיבים האלה נכנסים ומשתלבים בתוך השיעור עצמו, והדגש לבסיס של נייה זה הנאה פיזית. באנגלית זה נקרא The Joy of Movement. הנאה עם א'. הנאה עם א', וזה מאוד מאוד פשוט. זה אומר שכשאני מקשיבה לגוף שלי, אני לומדת להניע אותו בצורה הכי יעילה והכי נכונה, תוך כדי חיפוש אחר הנאה פיזית. אז זה אומר שבנייה לא כואב? בנייה לא כואב, אין מצב שכואב, וזה אחד הדברים היפהפיים של השיטה הזו, שמאז שאני עוסקת בנייה כשבע שנים, אין לי כאבים בניגוד לשנים שרקדתי ועסקתי בשיעורי תנועה אחרים, תמיד חוויתי כאבים, בעיקר במפרקים, בעיקר בגב תחתון, כי התנועות שביצעתי היו רפטטיביות ולא נכונות ולא טבעיות לגוף. דבי וקרלוס בשנות ה-80 פרצו את כל המוסכמות, הם חלצו את הנעליים. שיעור יחף? שיעור יחף. שיעור יחף, אנחנו יחפים בשיעור? אנחנו יחפים בזמן שאנחנו רוקדים ונעים, והם חוללו מהפכה, אבל המהפכה הזאת הוכיחה את עצמה. אחרי 25 שנים יש לנו מעל 2,000 מורים בכל העולם. איפה נכנס אבל לתחום של אומנויות לחימה, חוץ מהחגורות? אז נייה היא משלבת, כפי שאמרת, אומנויות מחול, אומנויות לחימה ואומנויות ריפוי. אומנויות הלחימה, כפי שראינו, היו שם הביתות לפנים, יש לנו ביתות, יש לנו חסימות, יש לנו אגרופים, יש את הדיוק והעוצמה של התנועה. הנחישות, הביטחון, פה יש יותר הקשבה לגוף, הם לאט לאט מחממים את 13 המפרקים העיקריים של הגוף, וזה החימום, זה תחילת השיעור. אחד הדברים שאני רואה זה שיש כאן בכל זאת אלמנט של תנועה חופשית, כלומר לא כולם עושים בדיוק אותו דבר. בדיוק. אז אולי אם אני עומדת שם בשורה האחרונה, אני בכלל עושה שום דבר לא נכון ואף אחד לא יודע מזה. אז ממש לא. לא שיש סיכוי שאני אעמוד בשורה האחרונה.
זה היופי של מיה בניגוד לשיעור אירובי רגיל, שיש מקום להקשבה אישית לגוף שלי. יש לנו שלוש דרגות קושי, רמה אחת, שתיים ושלוש, ויש הנחיה, יש את הטכניקה, כמו הביתות לדומה, אבל יש המון מקום לחופש והבעה עצמית, וכל תלמיד מקשיב לגוף שלו ובודה ובוחר בדרגת הקושי והעוצמה שהוא רוצה לנוע באותו רגע, באותו שיעור. זה אומר שאם יש לי איזשהו שריר חלש ואני מפעילה את כל האחרים מסביב כדי לחפות על זה, אז אני יכולה לשמר את הבעיה לנצח אם אני אתאמן בנייה, לא? לא הבנתי כל כך השאלה. שאם למשל יש אנשים שיש להם שריר ארבע ראשי חלש והם מחפים על זה, את יודעת, מרימים יותר את האגן, יותר... אז אף אחד לא אומר להם שהם מפעילים לא נכון. אז יש את הטכניקה. בתור מורה, אני נותנת הנחיות כלליות, ואני גם נותנת הנחיות אישיות. אם אני רואה שאין החזקה נכונה של הגוף, אנחנו עובדים המון על יציבה, המון על עבודה נכונה של הגוף, ועבודה על שרירים וחוזק של שריר, לא רק סיבולת של שריר. ואנחנו לומדים לעבוד נכון, כי בעצם הגוף מלמד אותנו. זה מאוד פשוט, כי אנחנו חולים, הגוף אומר לנו שצריך לנוח והולכים ושוכבים לישון, בשיעור ניה, אם מה שאני עושה מרגיש לי טוב, אני ממשיכה. אם אני מרגישה איזשהו כאב, וזה כאב במפרק, בעצם הברך יכולה להגיד לי, די, כואב לי, אל תיבטי כל כך גבוה. אז אני לומדת למתן את התנועה, להוריד את הביתה לרמת קושי יותר נמוכה. אחרי ששאלתי אותך את כל השאלות הקשות, אני יכולה להגיד שזה נראה נורא נורא, נורא כיף. איפה עושים את זה? אפשר לעשות את זה, אפשר בעצם להיכנס לאתרים, לאתר, יש לנו אתר משותף של מורות, אני לא יודעת אם אני יכולה לומר את השם של האתר. כן. אז בואי נחשוב, זה nianow.co.il, ושם יש רשימה של כל המורים לניה בארץ, עם רשימת שיעורים. זה קיים לרוב בצפון ובמרכז, אנחנו כל הזמן גדלים. השאיפה היא שיהיו יותר ויותר מורים כדי להגיע למקומות שונים. אני מגיעה דרך סדנאות ואירועים מיוחדים לרחבי הארץ, והשאיפה היא שכולם בארץ יכירו את השיטה, כי היא שיטה פשוט שעובדת. ואף על פי כן, תנוע, תנוע. תודה רבה, יונית. תודה רבה.